היום אנחנו עם דוקטור אלי יהלום, שכבוד הוא לי להכיר את האדם, אה, מודה פעם ראשונה. אה, ערב טוב לאלי, ערב מצוין, תודה, שמח להיות כאן. כיף גדול. אה, אז תראה, אנחנו פה בשרשרת טראומה. הייתי רוצה להבין ממך איך פגש אותך, או איפה ה-7 באוקטובר. מה הרקע המדעי שלך בעצם, ואיך זה ככה מחבר, איך זה התחבר לך. אוקיי, אז קודם כל תודה ליעל והצוות הנפלא שמקיים את התוכנית הזאת. אה, השביעי לאוקטובר פגש אותי בבוקר אחרי החג עם הילדים הגדולים שלי בבית. אני מדבר על הילדים שהם בני 35. אה, ופתאום בשעה 6:30 קומו, תתלבשו, שימו מדים, קונן לו לצאת לצבא, יש פה אירוע. והמבט שלהם על האבא שלהם עצר אותי, נשמתי 5, אמרתי, אתה לא חוזר לאוקטובר 73 עכשיו, עם מה שקרה לך, בואו ננהל את האירוע מהמוח הפרונטלי שלנו, וננהל אותו כמו שצריך. אה, אז ככה זה תפס אותי אה, בתזכורת מאוד חזקה למה שהיה פה. ב-73 בצהריים, ב-2 בצהריים, לי זה התחיל באחת, שצעקתי, התחננתי למפקדים שיערכו למלחמה שהולכת להיפתח עליהם עוד שעה, וכולם אמרו לי, זה תרגיל, תרגיל, תירגע, זה תרגיל, תירגע, אמרו לי, תירגע. אז החוסר האונים הזה מלווה אותי מאז, והחוסר האונים שהיה לי אז לא יחזור יותר. ואז אני מנהל את החיים שלי למעשה אחרי שנרפאתי, אני מדבר על זה אחר כך, מהטראומה הזאת שלא ידענו מה זה טראומה, לא ידענו מה זה פוסט-טראומה, אף אחד לא דיבר על זה, רצינו רק לברוח מפה, לעוף מפה, מישראל לעולם. אני, שכל כך אוהב את הארץ שלי, ופלח שמגיל 13 רוכב על סוסים במקום ללכת לבית ספר, חיפשתי רק לעוף מפה, ושנאתי את הפיקוד הצבאי בצורה נוראית. ככה זה תפס אותי, אז בואו נמשיך משם. אמרת שיש לך איזשהו רקע ואתה דוקטור מדעי, ואיך אתה מחבר בעצם את המדע לתודעה והריפוי? טוב, זה באמת סיפור מאוד מעניין שאני כל פעם חושב עליו בעצמי וחושב אחורה מה עבר עליי, ואני מנסה להנחיל את זה ללוחמים הצעירים. זאת אומרת, אני נסעתי מפה אחרי שנת 76, שהשתחררתי, בתחילת 76. אה, אני לא אכנס לזה, אבל נסעתי לפרס לעבוד שנה, כי פשוט לא רציתי להיות פה. זו הייתה תקופת השאה, שחומני נחת בפרס. התחלתי את המסע שלי במזרח, לראות מה קורה איתי. למה אני לא חי בשלום עם עצמי? למה יש לי פה חור בלב? למה אני מדבר כל יום לפני השינה עם החברים שלי שנשארו בני 19? ולקראת הסיום של השנה הזאת במזרח נחתי בפונה, ויד הגורל לקחה אותי והציבה אותי מול בגואן, מול אושו באשרם שלו בפונה המפורסם מאוד. ואושו למעשה לקח לו 2 שניות
להסתכל עליי, תגיד לי, you're post-trauma stage 3. אתה רואה את כל אלה שמאחוריך פה, היו שם איזה 400 אנשים, החבר'ה מישראל הם בדרגה 4, הם בחיים לא יחזרו לישראל, אותך אני ארפא, והוא באמת לימד אותי מה זה טראומה, איך נרפאים, סדנאות שונות, והדיל היה שאני אעשה לו גן ירק מאחורי הבית, והוא בחינם ילמד אותי, והפכתי להיות העוזר האישי שלו, מאוד קרוב אליו, מאוד מקורב איתו. והוא לימד אותי את הנושא של הקוהרנטיות, הסנכרון בין הלב לבין המוח הפרונטלי שלנו, בין המוח שלנו. והוא הראשון ששמעתי את מדבר על זה שעל הלב יש מוח, בלב יש מוח. הוא אומר לי, בלב יש מוח, זה המוח הראשון שאנחנו נולדים איתו, שאנחנו עוברים קטנים בבטן, זה אולם ההקלטות שלנו, שאנחנו שומעים את ההורים שלנו מדברים ליד הבטן. ואני ככה לא כל כך התייחסתי לזה, והאמת היא שבאיזשהו שלב שהתנתקתי, למרות שהוא ביקש ממני לפתוח את המרכז של אושר בישראל, אני רק אמרתי לו כן, כן, אבל כשהגעתי לארץ הלכתי להירשם בפקולטה לחקלאות, בלי בגרות, כן, ואני אקצר לכם, אבל כעבור 5 שנים מצאתי את עצמי כבר באמצע דוקטורט בתקשורת בין חיידקים לשורשים, החלפת סיגנלים. והמנחים שלי כמעט זרקו אותי. הם אמרו לי שחיידקים לא מדברים עם צמחים. זה היה בשנת 84. אמרתי להם, תקשיבו, נניח שמטוס קרב רוצה לתדלק מטנקר, והמטוס עם הנחיר שלו מתקרב לחור של הטנקר. נכון שמדברים אחד עם השני כדי שמטוס זר לא ייכנס ויפיל את הטנקר או שיתחבר לא טוב? הם אומרים לי, נכון, מה זה קשור? אז אמרתי להם, תראו, חיידק ריזוביה, שהוא עם האנזים קושר חנקן, שמגיע לקטנית, לצמח של קטנית שיש עליו, אתם מכירים שיש עליו נודלס, פיקיות, שחותכים אותם הן אדומות, כי זה מפעל לייצור לקשירת חנקן. אז כדי שזה יקרה, היונקת מזהה שזה חיידק ריזוביה, הם מחליפים סיגנלים, ואז היא מלפפת את החיידק ומכניסה אותו פנימה לתוך הצמח. ואני ראיתי את זה מתחת לבניקולר, והבנתי שמדברים אחד עם השני, ואז הגיע חוקר חדש לפקולטה לחקלאות בשם חנוך זוסנק. אמרתי לו, בואו נעשה דיל. אתה תלמד אותי ביולוגיה מולקולרית, את ה-DNA, את ה-RNA, איך ממצים את כל הנושא של הסיגנלים, ואתה תהיה על המאמר הראשון שלך בפקולטה, יהיה יחד איתי, אני ארשום אותך. זה מה שקרה, אחרי 2 פורסם המאמר הזה, הוא כל פעם מזכיר לי את זה. אז אני תמיד פרצתי גבולות, לא, למעשה לא היו לי גבולות. ואת שאלת אותי מה זה עשה לי בתור מדען, שנרפאתי, שאושו ריפא אותי, לימד אותי למעשה איך אני שולט במוח הפרונטלי, בזה שאני יוצר קוהרנטיות עם המוח שבלב. מה שזה עושה, זה מסחרן את המוחות דרך היום אני יודע, כן, אני בתור מדען גיליתי את זה אחר כך עם אנשים נוספים, שהתקשורת היא דרך בלוטת האצטורבל, בלוטה שבגודל של גרגר אורז, שיושבת לנו במיד בריין, ממש קטנטנה, והיא אחת הבלוטות הכי חשובות בגוף. היא אחראית על האינטואיציה, על החוש השישי, על כל מיני דברים כאלה, ועל התקשור, על התקשור, על הפתיחה של הכתר, ותקשור עם עולמות אחרים.
אני את השיחה הזאת שאני משוחח איתכם עכשיו, לא יכולתי לדבר לפני 20 ו-30 שנה עם אף אחד. הכל היה סגור. הכל היה סגור ונעול, כי פעם אחת שפתחתי את הפה, הסתכלו עליי, רצו לאשפז אותי. אז הפסקתי. יצר ההישרדות סגר את הכל. ובשביעי לאוקטובר, האירוע הזה שהיה בבית, הביא לי גם הביתה באיזשהו לילה את השכנה, שהיה פה אירוע בכרמי יוסף, והיא פחדה והיא באה באמצע הלילה אלינו, והתחלנו עם בקבוקי יין, ואף אחד לא היה חוץ מאיתנו, כי אתי הייתה תצפיתנית פה בכרמי יוסף, והילדים עוד לא חזרו מהצבא. ואז איתי נכנס ב-12 בלילה, והיא שואלת אותו, תגיד לי, אתה יודע מה קרה לאבא שלך בכיפור? ביום כיפור? הוא עשה לה ככה. והיא מסתכלת עליי, ותבינו שאני כבר הייתי מתחת לשולחן באותו רגע, כי אף אחד לא ידע בבית. חוץ מזה שהגשתי תיקים למשרד הביטחון של פוסט-טראומטיים, והם היו אומרים, המלאך הגיע יום אחד, הוא אומר לי, אתה רוצה שאני אגיש לך את התיק, אני אסדר לך את הכל, חינם, אני אארגן לך את הכל, ועד אז כולם, נניח שלומי, אמר לי, כולם רצו ממני כסף ורצו אחוזים מהגמלה שלי, עוד לפני שדיברו איתי בכלל, ואתה בא ומסדר לי תיק במשרד הביטחון, וכולם מקבלים 50% נכות אפילו מיום כיפור עכשיו. אז תבינו שהם ידעו, הם מיד הבינו שאני הייתי שם, ואני בדיוק יודע מה עובר עליהם. אנשים שבתחום של הטראומה, הרבה מאוד אנשים שהם מכריזים על עצמם שמטפלים, הם לא היו שם. וכשאתה לא היית שם, אתה לא מבין מה עובר על הבן אדם בדיוק. יש מעט כאלה שהם גם דוקטורים וגם חוו פוסט-טראומה, וגם עדיין עם פוסט-טראומה, חלקם. אה, זה מצב מאוד קשה. מצב כרגע במדינת ישראל, סליחה שאני אומר את זה, שאף אחד לא ייפגע, אבל אני חושב שכל האנשים במדינה כאן בטראומה כזאת או אחרת, הם לא בפוסט-טראומה, הם חד משמעית. בטראומה. וכדי לטפל בטראומה, כדי שלא יהיו בערך 10 או 15%, אנחנו יודעים בסטטיסטית שהופכים להיות פוסט-טראומטיים, אם לא מנגישים להם את הריפוי, את ההתמודדות הנכונה עם המצב שהגוף לא יודע להכיל את הטראומה ומכניס אותה לאיזשהו מקום בגוף או לתת מודע, ואז כל פיק כזה, ריח, רעש, כל מיני דברים מפעילים את זה, ואתה במצב לא טוב. למעשה, שלימדתי פה את הנשימה של ה5-5 במשך 5 דקות כל יום, זה ריפוי. זאת אומרת, אם אתה עושה את זה באופן סיסטמטי כל יום, נושם רק מהאף, מוציא לעיניים של מישהו אחר אהוב עליך, ומחזיר את האוויר עם התדר של האהבה לתוך הלב, תוך ממש למלמל בתוכך, אני מוחל, אני אוהב את מה שיש פה, אני חסר שיפוטיות למה שיש פה בלב, אני מקבל את עצמי כפי שאני. כשאתה עושה את התהליך הזה, אתה עובר תהליך של ריפוי. ואני מרפא אנשים, גם עם מחלות מאוד קשות, אני לא מכריז על זה בציבור, אבל אנשים שנרפאו יודעים, הם פשוט מרפאים את עצמם, ואני מדריך אותם איך להתחבר למוחות, איך להיות למעשה, לחזור לאיזון הפנימי הטבעי שלנו, בלי שיפוטיות, באהבה. הכל מתחיל בקבלה ואהבה של האני העצמי, של הזיק האלוקי שיש לנו בתוכנו. וזה נושא שלא מלמדים. מה שמלמדים את הילדים שהם קטנים, תכף אנחנו נגיע לנוער, אז
כשהילדים הם קטנים, תשימי לב מה אנחנו עושים להם. אנחנו אומרים, אל תרוץ לשם, ותיזהר פה, ואל תעשה את זה. ומה אתה חולם לנו פה? אנחנו אנשים על הקרקע. ומה שהם עושים בכל ההורים, והמורים, והמחנכים, האמרות האלה, המילים האלה, למעשה סוגרים את בלוטת האצטרובל, כמו, תחשבו על משקע של סידן בתוך הקומקום. פשוט אנחנו סוגרים את הבלוטה. כשאנחנו מאמנים את הנשימה, אנחנו ראינו בצילומים שהבלוטה מתחילה לייצר מעין קריסטלים כמו יהלומים קטנטנים, היא קטנה, אבל זה כמו יהלומים מבריקים בתוכו. זאת אומרת שאנחנו פותחים את האנטנה, שהיא העין השלישית שלנו למעשה, אנחנו פותחים אותה לשידור. שהיא פתוחה לשידור, קודם כל אפילו ממרחק, תראי, אני מתקשר עכשיו עם יעל לצורך העניין, ואני אומר ליעל, יעל תשלבי בבקשה את הידיים, ויעל משלבת את הידיים. ואני יכול, אני לא רוצה להתבטא פה עכשיו, אבל אני יכול לדבר איתה ממש בטלפתיה. ויש בינינו, יש לנו קבוצות של אנשים שחושבים על איך אנחנו הולכים לתקשר פה בעתיד בעולם שלנו. אנחנו, חלק גדול מהתקשור שלנו יהיה בטלפתיה ולא במילים. ואנחנו צריכים לזכור פעם אחת, אתם לא רואים את זה, אבל יש פה מפה גדולה של כדור הארץ. אנחנו בישראל, נכון? וכל אחד מאיתנו איזה גרגר קטן. אני מסתכל על עצמי שאני מדריך אנשים, אני חושב בדמיון שאני מין צינור נקי כזה, ואני איזה גרגר עפר. אני הופך את עצמי לכלום למעשה, ואני מקבל למעשה, תקראו לזה תקשור, תקראו לזה אינטואיציה, ואני מנחה את מי שמולי לפי האינטואיציה הזאת. אני יכול, אם יש לו כאב ראש, אז אני עם האצבע. יש כאלה שכבר עברו את זה אצלי בעינות בר, המטפלים שהם באים אליי, יש לי מיגרנה, אני לא יכול להיכנס לטפל. אתה רוצה ריפוי? תבקש. תבקש ריפוי, וכעבור דקה הוא מחפש את המיגרנה והוא לא מוצא. וזה גם עם חיילים ועם מפקדים ועם מי שאתם רוצים. עכשיו, אני לא מתהדר בזה, אני לא כלום שם, אתם צריכים להבין. ברגע שאתה מבין שאתה כלום, בעולם הענק הזה שלנו, ואתה מקבל את סביבתך באהבה, במחילה, בהודיה, אז זה מה שקורה, אז קורה קסם כזה. סליחה, אני קצת נסחפתי, ואת מורשת לשאול אותי שאלות, בר. אמרת שאתה פוגש היום את הנוער, אז אני מאוד מאוד מתעניינת לשמוע מה ההתרשמות שלך מהנוער ואיפה אתה פוגש אותם היום, וגם מה המסר שלך לנוער של העתיד. זאת אומרת, של היום שהם העתיד. אני יכול לתאר לכם פשוט נניח מפגש שהיה לפני שבועיים, בבית ספר דרכה, בבית ספר מיוחד, חברות הייטק הקימו ביד מרדכי, והמורה לפיזיקה שלהם, הוא נתן הרצאה בכנס חקר התודעה שהקמתי לפני 10 שנים עם עודד מימון באוניברסיטת תל אביב, והוא שאל אותי, הוא ראה את התוכנית 5-5, אז הוא שאל אותי אם אני מוכן לתת, להדריך את הנוער, את השכבות של י', י"א, י"ב ביד מרדכי. כמובן שקיבל תשובה חיובית. ופגשתי אותם כל שעה, התחלפו הילדים בכיתה, וזה היה פשוט מדהים לראות כיתה שקטה לחלוטין, שקט בכיתה. מתרגל איתם, מסביר להם מבחינה מדעית מה קורה במוח שלנו. מתרגל איתם נשימה של 5-5, ונסביר להם את זה גם תוך כדי הנשימה. ושואל אותם איפה 7 לאוקטובר פגש אותם. וכולם מהעוטף, אתם מבינים? כל אחד בממד כזה ובמקום כזה, והם רואים את ההורים שלהם, ורואים איך ההורים מגיבים. ומספרים לי שבאיזשהו מקום, חוץ מההתייחסות שלי ועוד כמה, עזבו אותם
לא מתייחסים אליהם ולא מטפלים בהם. זאת אומרת, לא עושים איתם עיבוד לחימה. אז דיברנו על הדברים האלה, וזה היה מרתק לראות, קודם כל, צעירים חריפים, פשוט צעירות וצעירים פנטסטיים. וזה מעודד, והם שאלו אותי מה המסר באמת. אמרתי להם, תראו, כשאני הייתי קטן, אני זוכר את אימא שלי בעין חרוד, שמישהו התלונן שקשה לו, אז היא אמרה, מה קשה לך? היה לנו פעם פרימוס כאן בפתיליה, על זה בישלנו. רדיו, היית מוזמן לאספת קיבוץ אם היית מקבל מתנה רדיו. תראו מה קורה סביבכם, באיזה רמת חיים אתם חיים. זה היה לפני 50, נניח 60 שנה, בסדר? אני כבר עברתי את השם. ומה קורה היום? היה לנו את יום כיפור, 73, והיה תקופה מאוד קשה במדינה. אנשים לא יודעים את זה, אבל בגיל שלכם לא חייתם אז. הייתה פה תקופה מאוד קשה. ואחרי זה היה בשנת 84, הייתה פה אינפלציה של 20% בחודש או 100% בחודש, והתגברנו על זה. והיו פה תקופות לא נעימות, וכל פעם צמחנו עוד יותר. יש לנו עם כזה נפלא, כזה חריף. תראו מה קרה פה בשמיני לאוקטובר, בשביעי. אנשים לקחו נשק אזרחי ורצו להציל את האנשים. אחים לנשק ירדו לשדרות עם רכבים והוציאו אנשים מהממ"דים, חרדים. הם הביאו אותם אלינו לבית חולים, למדיקל קר בבת ים. העוזרת של גפני צלצלה וביקשה לקחת את ההזדמנות, לקחת את כל הקומה, כי פרסמנו שאנחנו פותחים את קומת הטראומה לציבור, למי שזקוק. תוך יום היא הייתה תפוסה באנשים חרדים, ואני מצאתי את עצמי שצריך להביא להם אוכל, אוקיי? עם, כזה של לנדה, אוקיי? תבינו איזה חיבור היה ביני לבין הרבנים החרדים, אוקיי? אז הם היו אומרים, הקיבוצניק הוא דבק, אז אמרתי להם, נראה עוד 6 חודשים מה יקרה פה. אני צריך אתכם עוד 6 חודשים שתעזרו למדינה הזאת להירפות. אנחנו עוברים תהליך של ריפוי. כשהולכים תהליך של ריפוי, כמו בגוף שיש לך פרונקל, אתה צריך לפתוח, להוציא את כל מה שיש שם, את המוגלה. המוגלה עכשיו יוצאת לצערי, וזה לא נעים וזה מסריח, ומתייחסים לזה בכל מיני... אני מתייחס לזה, זה לא נעים להגיד, אבל בצורה חיובית, כי תראו, תשאלו גם הרבה אימהות שהילדים שלהם עלו לשמיים, והם מדברים והם שומעים אותם, אומרים להם, אנחנו פה, תעשו טוב למטה, תעשו הכי טוב שאתם יכולים. שנים, כל יום לפני השינה, משוחח עם החברים שלי שנשארו בני 19, והפנים שלהם, התמונות של בני 19. יש מדיורית אחד שהייתה לידי, שאומרת לי, מה קורה פה בחדר? יש פה חיילים שנכנסים, הם מהכיתה שלך, מה קורה? איך הם, מה הם עושים פה בחדר? תראי, יש פה כל מיני דברים שאני לא הייתי נוהג לדבר עליהם. כי אני חושב שיש פתיחות בציבור לדברים שלא היינו פתוחים אליהם. אני אתן לכם דוגמה. פרופסור עודד מימון, שהיה דיקן על בית ספר להנדסה באוניברסיטת תל אביב. בשנים האחרונות הוא לקח סטודנטים שלו ועשה להם תרגיל של הליכה על גחלים. הכניס אותם לטרנס והראה להם שהם יכולים ללכת על גחלים ואין להם כווייה ברגליים. מי היה מעז לעשות את זה? לפני 10 שנים שעשיתי את הכנס של החקר התודעה באוניברסיטה, עודד שמר לי על האגפים, הוא אמר לי, אם אני לא אשמור על האגפים, לא ייתנו לך לעשות את הכנס, יפוצצו אותו. עכשיו אין אוניברסיטה שאין כמה חוגים של תודעה. פתאום אנשים מבינים שצריכים לעשות קורס לתודעה לרופאים בשנה ראשונה, שנייה ושלישית,
למעשה לכל הסטודנטים באוניברסיטה צריכים לעשות שעה עם אנשים כמוני של תודעה ולעשות דמיון מודרך. איפה אתם, בדיוק עכשיו לנוער, איפה אתם רואים את עצמכם, כי זה אני עושה את התרגיל איתם, עוד 5 שנים ועוד 10 שנים. באיזה מקצוע אתם רוצים לעבוד? איפה אתם רואים את החיים שלכם בארץ? מה קורה למשפחה שלכם? שאלות שאתה שואל את עצמך ומקבל תשובות לאט לאט עם הזמן, עם השנים, אם זה לא ברור לך עכשיו, יותר קל לך ואתה הרבה יותר מדויק ויותר efficient ויותר יעיל בכל ההתפתחות האישית שלך. כשאתה גדל בהתפתחות אישית, שאתה רואה בדיוק את הקו, את הייעוד שלך בחיים, ואתה הולך לפי הייעוד שלך בחיים, אם אתה סוטה ממנו, אתה מתחיל לחטוף פליקים, ואתה לא מבין מה קורה לך. אנשים באים אליי ושואלים, אלי, מה קורה לי? אני חוטף פליק כזה ופליק כזה, פתאום אני חולה, פתאום זה, מה עובר עליי? בוא, תסתכל מה קורה פה. אז אני פשוט מברר איתם איפה הם נמצאים. מבררים מה הייעוד שלהם, ואיפה הם יצאו מהתלם של הייעוד שלהם. ואל תחשבו שזה לא קרה לי הרבה פעמים בחיים שלי. אני זוכר את עצמי מרים טלפון לחבר, ואני אומר לו, בוא תעזור אתה לי. אני מרגיש שאני יוצא מהתלם פה, אני חוטף. אז הוא מתחיל לשאול אותי שאלות, כמו שאת שואלת אותי, הוא מתחיל לשאול אותי שאלות. אני אומר לו, אופס, הבנתי, איפה יצאתי מהקו? ותבינו רגע, שאני עושה יותר מ10 סטארט-אפים בחיים שלי. הסטארט-אפ האחרון שלי הוא Earth Shading של פיתוח טכנולוגיות של ננו-לוויינים שיעשו רשת צל בינינו לבין השמש. כדי שבשעת מבחן כי יצאנו מהאיזון לפי דעתי, עם החום פה בכדור הארץ, יהיה לנו אמצעים להתגונן. אז אני מחלק את זה, הטכניון עושה את הלוויין, גוף אחר יעשה את המפרש, גוף אחר יעשה את זה, ואני מנהל את זה פשוט מלמעלה. זה הכל, לא מפריע. לא מפריע. ויש עוד כמה מיזמים כאלה שאני פשוט מיזם לריפוי. שאני נותן את הוויז'ן, אני דואג שיהיה כסף, עושה קפה לחבר'ה, מעודד אותם, ומתקדמים לכיוון הזה, וזה יוצר לכם הרגשה של התרגשות כל יום, של תשוקה לקום בבוקר, להגיד מודה אני, איזה יופי, איזה כיף לי, בוא נעשה את היום הזה הכי טוב שאפשר. וזה כיף. ולכן אנשים רוצים להיות איתך וללוות אותך ולעבוד איתך, כי אתה יוצר להם אנרגיה מאוד מאוד חיובית. וגם לי לפעמים יש נפילות, כן? אבל אני הולך לים, מתאזן, חוזר חזרה. אני לרשותך. אין ספק שאתה אדם ממגנט ומעורר השראה, ואני כל כך שמחה שהדרכים שלנו נפגשו. אין ספק שהמסע שלך משמעותי ויש לך הסתכלות ממש ממש מעניינת ופותחת עיניים, מה שנקרא, אה, על המציאות שלנו, על הנוער שלנו. אני מסכימה איתך בהמון ממה שאמרת על העניין של הריפוי. אני גם מרגישה את זה מאוד, זה ממש נכון, ומורגש גם לי. ממש מזדהה עם המון ממה שאמרת, וכיף לשמוע שפתאום האקדמיה מקבלת את כל הדברים האלה שאתה אומר, התודעה, זאת אומרת, איפה היינו כשאתה התחלת ללמוד, כמו שאמרת, ואיפה היינו לפני 20 שנה, ואיפה אנחנו היום. זה באמת התקדמות מדהימה, ובתור אנושות, וכעם במיוחד, אנחנו יכולים להיות מאוד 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 גאים בעצמנו, באמת, ואתה, איך לא הכרתי את האדם הזה לפני. אני רוצה... אם כיום, רק מילה אחת, אם כיום, רק שתדעי, דיברנו על זה לפני התוכנית, אבל שאנשים ידעו שהבתי חולים והרופאים פתוחים היום לקבל שאני מדריך בן אדם לרפא את עצמו. כוח הריפוי העצמי הוא מדהים, והם פשוט גם נעזרים בעצמם בנושא הזה, ואנחנו עושים קבוצות. אנחנו שמים להם סטריפ של EEG נייד של נרוסטיר, ומלווים ורואים מה קורה במוח בזמן ההדרכה של הריפוי.
ריפוי בנשימה. ואנחנו מתכווננים ועושים בייסליין, בן אדם יש לו את הבייסליין שלו, ומדריכים אותו מהבייסליין שלו איך לעבור לריפוי. עכשיו, אנשים יושבים לפעמים, אני שומע אנשים, עוזבים את הארץ, נוסעים לקפריסין, והם מנסים לרפות סרטן שיש להם בתוכם, ולהבין מה גרם לגידול, איפה הם התחלקו הצידה בחיים שלהם, ואפשרו לתאים להיות בסטרס כזה גדול, שהם הופכים ממש למנגנון של התרבות מהיר, זה סרטן של התרבות מהיר, כי היה עליהם לחץ, סטרס מאוד חזק. הסטרס הזה גורם לכל רע, מה שנקרא, לכל בישין הזה, זה הסטרס. ניהול הסטרס זה הלב של ניהול החיים שלנו. אנחנו צריכים לנהל את הסטרס. לא שהסטרס ינהל אותנו, התת מודע ינהל אותנו. תת מודע זה הסטרס, תבינו. כשהתת מודע מתחיל ליצור לך סרטים נוראיים רצים בלופ, אתה בסטרס, אתה חייב לבקש ריפוי מאנשים שמבינים מה זה. ואז לא ייווצר לך המצב שייווצר לך גידול. הגוף יודע לרפות את הגידולים. שנוצר מצב של חוסר איזון, הגוף יודע, הוא כל הזמן מרפא את ה-DNA. כל הזמן, כל יום, כל לילה, 500 מיליון תאים במוח מתים ונוצרים חדשים. המוח הוא פלסטי. אנחנו יכולים לשלוט על המון דברים, ואנחנו צריכים להיות מודעים לזה. והתודעה והמודעות זה הסיפור. אנחנו בתוכנית הזאת, שיעל פה הכניסה, וכל פעם אני עושה לה שאפו, אנחנו מנגישים למעשה לציבור את הנושא של המודעות. תהיו מודעים למה שקורה. תהיו מודעים לכל מילה שאתם מוציאים. כשאתם מתפרצים על מישהו ומגיבים לא יפה, תראו את זה בראי למה זה גורם. ואתם יוצרים מעין כדור שלג כזה שהוא לא טוב. תעצרו, תבקשו סליחה, זה בסדר גמור, מעצמכם ומהצד השני, ותמשיכו בצורה טובה, בצורה של אהבה, כי אהבה זה לא סקס, אהבה זה לקבל את עצמך כפי שאתה, בנתינה אינסופית, ללא ציפייה לתמורה. זאת אהבה. אני פתוח להמשך. אני יכולה להגיד דבר קטן, שאין כמו פוסט-טראומטיים שהחלימו בעולם הזה, אתה משלך ואני משלי, ללמד את העולם על איך לשים דברים בפרופורציות ולרפא את עצמנו, ווואו, כאילו, אם כל העולם רק יקשיב לאנשים כמו דוקטור אלי, וכאילו, וואו, מהמם. אלי, עניין של דוקטורט זה רק עניין של לימודים. כן, החשוב הוא הצניעות שלך. נכון. ואני מקפיד שיקראו לי אלי ולא דוקטור ולא זה, זה מספיק לי. אלי או אליעזר, כי הרב אליעזר אדלר הוא הסבא שלי, הוא אחד האנשים הגדולים שהיו פה. אנשים לא מכירים אותו, אבל כשאני צריך עזרה אני מדבר איתו. פשוט מהמם.